שלום חברים, פיליפנדו, וברוכים הבאים לגיימי. אחרי שנים של דחיות, ציפיות וחששות, הוגוורטס לגאסי, משחק האקשן RPG החדש של סטודיו אבלנס, הגיע. וחברים, הוא הדבר האמיתי. למרות שמותג הארי פוטר פשוט תפור על גיימינג, אף משחק שקיבלנו לא התקרב למימוש הפוטנציאל של הסדרה עד עכשיו. ואפילו אם אתם מאלו שאיכשהו הצליחו להתחמק מצפייה בסרטים או קריאת הספרים, ייתכן שהמשחק הזה הוא מה שיגרום לכם סוף סוף להתאהב בעולם הקסום פרי מוחה של ג'יי.קיי רולינג. ואפרופו רולינג, השם שכיום יוצר אצל חלק מהאנשים יותר חששות מ-He who must not be named בכבודו ובעצמו, בואו נתייחס לפיל שבחדר. מחברת הארי פוטר עומדת במרכז סערה תקשורתית בשנים האחרונות עקב מספר טוויטים שלה שיש שמפרשים כטרנספובים. בין אם אתם חושבים שהביקורת על הסופרת מוצדקת או לא, אני מציע לכם להפריד לחלוטין בין היוצרת למשחק החדש. לא רק שהיא לא קשורה אליו בשום צורה, הוגוורטס לגאסי יוצא מגדרו להציע אופציות לגיימרים מכל המינים והמגדרים, כך שלהחרים אותו יפגע בעיקר במפתחים הלא אבל בכפם ובכם כגיימרים, שאולי תפספסו משחק שממש בא לכם לשחק. ועכשיו, קישת הפוליטיקה. תנו לייק לסרטון וסאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. הוגוורטס לגאסי מתרחש בשנת 1899, כ100 שנה לפני אירועי סדרת הארי פוטר, ולכן לא נדרש כל ידע מוקדם בסדרה. הסיפור עוקב אחר תלמיד או תלמידה, לבחירתכם כמובן, שמגיעים לבית הספר לקוסמים בגיל מאוחר ונכנסים ישירות לשנה החמישית. שנת הבגרויות בהוגוורטס, לא צחוק. עלינו להשלים במהרה את פערי המידע והקסמים שפספסנו ולחקור את כוחות הקסם העתיקים שמתעוררים בנו באופן מסתורי. ובינתיים צבא גובלינים מסוכן ומסדר מכשפים אפלולי מאיימים לתקוף בכל רגע. במהלך ההרפתקה נסתובב בחופשיות ברחבי הקמפוס המטורף של הוגוורטס. למי שמחוץ ללופ, מדובר בטירה ענקית חיה ונושמת עם מדרגות שמופיעות בקסם, מעברים סודיים ועשרות חדרים ייחודיים ומסתוריים. בגדול, בית הספר הכי מגניב שאפשר לדמיין. לגאסי עושה כבוד ללוקיישן המפורסם, כשכל פינה בהוגוורטס מונפשת ומעוצבת להפליא, ועמוסה באינספור פרטים ופריטים קסומים, מפסלים שקמים לתחייה, תמונות מדברות, ספרים מעופפים וטונות תזכורים לדמויות ורגעים מהספרים. מעבר להוגוורטס, נוכל לצאת לבקר בכפר השכן, הוגסמייד, המכיל חנויות קסמים, שיקויים וכמובן חנות לקניית המטאטא המעופף הראשון שלכם, ומשם נוכל לצאת לעולם הגדול ולחקור מגוון יערות, אגמים, מערות וכפרים נוספים. כצפוי ממשחק עולם פתוח, הוגוורטס לגאסי זורק עלינו כמויות אינסופיות של משימות צדדיות, פעילויות ומיני גיימס, לצד המשימות הראשיות בעלילה. הפעילויות כיפיות, אך נהיות חזרתיות ופשוט יש יותר מדי מהן. כן, זו בערך הבעיה הכי נפוצה במשחקי עולם פתוח. רק שבלגאסי, הפרסים הנעולים מאחורי פתירת אינסוף פאזלים המפוזרים בעולם, הם חלק מהשדרוגים הכי חשובים והכי דחופים במשחק. היכולת שלנו לאחסן חפצים למשל, מאוד מוגבלת בהתחלה, וכדי להרחיב את האחסון עלינו לפתור אתגרי מרלין שונים בהם ניתקל. רק שהרבה מהאתגרים האלה לא ניתנים לפתירה עד שנשיג יכולות מסוימות בהמשך. Backtracking יכול להיות דבר די מענה במשחקים שבנויים סביב הקונספט, כמו פלטפורמרים או משחקי מטרוידבניה, אבל אף אחד לא רוצה Backtracking במשחק עולם פתוח. במקום לעודד אותי לצאת לעולם ולחקור, לגאסי גרם לי להבין שעדיף לרוץ על העלילה הראשית ולהשיג כמה שיותר יכולות, ורק אז אוכל באמת ליהנות מהעולם הגדול. ואגב, אחרי כל פאזל שנפתור, נגן סצנה קצרה שלא ניתן לדלג עליה, שבפעמיים ראשונות מגניבה, אבל אחרי עשרות פאזלים גרמה לי לרצות לתלוש שערות. המשימות הראשיות והצדדיות במשחק יובילו אותנו ללמוד מגוון עצום של קסמים ויכולות, מכישופי מתקפה ומגננה נגד מכשפים יריבים או מפלצות, ליכולות שיעזרו לנו בפתירת פאזלים, פתיחת דלתות נעולות והתניידות בעולם.
הקרבות במשחק מאפשרים שימוש במגוון עצום של יכולות וקסמים שלמדנו, והדרך לניצחון היא שילוב של מספר יכולות מיוחדות לצד הספמה בריאה של הארטי לשימוש בכישוף הבסיסי. מעבר לשימוש בלחשים, נוכל להתקיף אויבים גם בעזרת צמחי טרף שנגדל או שיקויים קטלניים שנרקח. אך רוב הזמן נשתמש בקסמים שלנו, אותם נוכל למפות ל4 קיצורים נגישים. הבעיה היא שבמהלך המשחק אנחנו לומדים כל כך הרבה קסמים ויכולות חדשות שנידרש להיכנס לתפריט בחירת היכולות שוב ושוב ושוב עד שנתחיל להתעייף. בכנות, רוב הקסמים במילא מרגישים די דומים אחרי כמה קרבות. אז חוץ משימוש בפאזלים השונים, אני מאמין שלא מעט שחקנים יישארו עם מספר מצומצם של קסמים שנוחים להם. מערכת בחירה או קיצורים יותר נוחים לקסמים היו פותרים את הבעיה, אבל זה מה יש. בשלב מוקדם מהמשחק נפתח את ה-Room of Requirement, חדר הקסמים האישי שלנו שילך ויתפתח ככל שנתקדם במשחק. בחדר נוכל לזמן קדירות לרקיחת שיקויים, פינות בוטניות לגדול צמחים, שטיחים ורהיטים לעיצוב החלל בסגנון שלנו, ובהמשך נוכל אפילו להקים מספר גני חיות קסומים משלנו ולמלא אותם ביצורים של אחד בטבע. נוכל להאכיל את היצורים, לטפח אותם ואפילו להרבות אותם, ובתמורה נקבל אספקת חומרים נדירים, איתה ניתן לשדרג את נתוני השריון שלנו. התוספת הזאת היא כמעט משחק שלם בפני עצמה, אז מי שמחפש קצת פוקימון בהארי פוטר שלו, ייהנה בהחלט. שאר השחקנים כנראה יאבדו סבלנות במהירות. מה שכן, המפתחים עשו בחירה מאוד מוזרה בבניית החלק הזה במשחק, שלקוחה ישירות ממשחקי מובייל חינמים שאוהבים לעשוק שחקנים, והכניסו טיימרים מיותרים לכל פעולה שנעשה בחדר הדרישות. מה הם חשבו לעצמם? לא ברור. הוגוורטס לגאסי הוא משחק יפהפה וגדוש בתוכן שעושה כל כך הרבה נכון ועדיין עושה כמה טעויות מצערות שפוגעות בקצב המשחק. התפריט הראשי עמוס מדי, מבלבל ואיטי לניווט, ונצטרך להתמודד איתו לא מעט כי המשחק דורש אותנו להיכנס אליו כל פעם שנרצה לבדוק את המפה, את הקווסטים או לקבל פרסים לאתגרים שסיימנו. אין שום סיבה שהפרסים לא נפתחים אוטומטית או שאין כפתור מיוחד לפתיחת המפה, ואפשר רק לקוות שאלו דברים שהמפתחים יתקנו בהמשך. לסיכום, הוגוורטס לגאסי הוא מתנה אדירה לכל מעריץ הארי פוטר, ומשחק ראוי גם למי שלא מתחבר למותג. העולם הפתוח יפהפה, אבל לא מספיק מגוון. הוא לא מצליח לעמוד בסטנדרטים של משחקים מודרניים כמו Zelda Breath of the Wild, Elden Ring ואפילו Far Cry 6. אבל הכוכב האמיתי מהמשחק הוא הקמפוס של הוגוורטס, והוא בהחלט אחד מהאזורים הכי מושקעים, מפורטים ומיוחדים בהם נתקלתי במשחקי וידאו. עלילת המשחק לא מתקרבת בשום צורה לספרים, והאמת, לא באמת ציפיתי לזה. יש במשחק קצת יותר מדי דיבורים לטעמי, במיוחד במשימות צדדיות, אבל הדמויות עצמן נראות פנטסטי, ריאליסטיות ומסוגננות בו זמנית ומלאות באופי. המשחק מציע מספר מצבים גרפיים, מצב רייטרייסינג איכות, מצב ביצועים ומצב מאוזן בו תוכלו ליהנות מכל העולמות. הסאונדטרק שנכתב בהשראת הפסקול האגדי של ג'ון וויליאמס לסרטי הארי פוטר מדהים, והוא לבד מרים את המשחק בכמה רמות. התפריטים האיטיים והשליטה הבעייתית במיוחד בקרבות מבאסים. אני ממליץ לכם לחבות בהגדרות את האופציה שמתקפות תלויות במצלמה, אחרת תתקשו להתקיף אויבים שעומדים מאחוריכם. אבל בסוף היום, גם אם יש פה משחק שעושה הרבה טעויות, הלב שלו במקום הנכון. זה לא הגיימפלי הכי מהיר וריספונסיבי שראינו. לא העולם הפתוח הכי מדהים ומגוון, ומערכות מסוימות לא נוחות במיוחד. אבל בסך הכל מדובר במשחק ברמה מאוד גבוהה שעושה כבוד לעולם עליו מבוסס, ויספק עשרות שעות של הנאה לכל מי שאי פעם חלם להיות בנעליו של הילד ששרד. אז זה מה שחשבתי על הוגוורטס לגאסי. תודה שצפיתם בביקורת חברים. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח שתלחצו על הסאבסקרייב, תנו לייק אם אהבתם את הסרטון וכתבו לי בתגובות. ואם עוד לא הצטרפתם, אתם מוזמנים בחום להצטרף לקהילת הדיסקורד שלנו. אני שם, אני אשמח לדבר איתכם, וזה הדרך הכי טובה שתהיו מעודכנים שעולים סרטונים חדשים. נתראה בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.